זה בסדר, מאמי, לא קרה כלום. מה, היו הרבה טלפונים? לא משהו, כמה בבוקר, אחר כך 1 בשעה. איזה כיף שימשיך ככה. טוב, אני חייבת לזוז, יריב לוקח אותי לצימר בצפון. איזה כיף. ביי, מותק, דברי. ביי. מה? השעה 11:50. השעה 11:50. לבחירתכם מידע על זמנים בארץ ובעולם. For English, press 1. אחבה. Yo, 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 yo.